ובסוף הכל לכל אחד, ואני רוצה להבין את זה, אני רוצה להבין, אולי אני בהשקפת עולם בכלל של... בוא תנסה להבין אותי רגע, תקשיב. אם לך יש, אם אתה רוצה להתקדם, תנסה לבדוק מה האמת שלך, לא מה האמת שלי, לא מה האמת של הספר. אם קראת משהו בספר, והנושא הזה מעניין אותך, תשאל אותו כי הוא מעניין אותך. לא מעניין אותך שקראת, לא, אבל זה לא משנה שקראת את זה בספר או לא. נסביר עוד פעם? כן. אם יש משהו שמעניין אותך, כן. נגיד שמישהו בא ואומר לך, שים לב, אתה מדמם. אוקיי. אתה הולך ואומר לרופא, אתה יודע, מישהו אמר לי שאני מדמם איך אני מטפל בזה, תקשיב, אני מדמם איך אני מטפל בזה, מה אתה אומר, לא? אני בודק בעצמי. לא, לא, עכשיו מישהו אומר, שים לב, אתה מדמם, אתה מסתכל ואתה מדמם מהרגל. אוקיי. אתה הולך לטפל בזה, אתה אומר, שלום, אני צריך עזרה, אמרו לי שאני מדמם מהרגל, אז איך אני מטפל, או אני מדמם מהרגל, איך אני מטפל? אני מדמם מהרגל. יפה, למה? כי, כן, אתה אומר, זה אני חושב, גם הוא לא אומר לי את זה, אני הבנתי שזה נכון, זה לא משנה למה הוא יגיד. ואם מישהו אומר, שים לב, אתה מדמם מהרגל, אז שם דלב שאתה מדמם הרגל, אז הוא אומר, לא, לא התבלבלתי, אתה לא מדמם הרגל. אתה הולך לטפל בזה? כן. יפה. ואם מישהו אומר לך, אתה יודע, אל תחשוב שאתה מדמם הרגל, הכל בסדר, ואתה רואה שאתה מדמם, אתה הולך לטפל בזה? אם מישהו אומר לך, אתה לא מדמם, ואתה חושב שאתה מדמם, אתה מטפל בזה? סביר נחשב. כן. ואם מישהו אומר לך, תקשיב, בוא נעשה הפוך, שהוא אומר לך, אתה יודע, אתה מדמם הרגל, ואתה בודק, ואתה רואה שאתה לא מדמם הרגל, אתה הולך לטפל בזה? אם מישהו אומר לך, אתה מדמם מהרגל, הוא אומר לך, יורד לך עכשיו דם מהרגל, ואתה בודק ולא יורד דם, אתה תלך לטפל... למה כנראה? תקשיב, יורד לך דם מהרגל. אה? לא. אתה לא מטפל בזה, נכון? למה? כי בסופו של דבר, אם זה האמת שלך, אז אתה מטפל בזה, אם אתה לא מטפל בזה. זאת אומרת, אם אני כתבתי בספר, אתה אלוהים. עכשיו, אם אתה חושב שזה נכון, ויש לך שאלה על זה, תגיד, אתה יודע, אני חושב שאני אלוהים, יש לי שאלה על זה. אם אתה חושב שזה לא נכון, אז זה לא נכון. אם אתה רוצה לדעת אם זה נכון או לא, תגיד, אני רוצה לדעת האם אני אלוהים או לא. מה זה משנה מה אני כתבתי בספר? כאילו, מה זה רלוונטי בכלל? אוקיי, אז אני רוצה לדעת. אתה מבין? כשמישהו לא יודע והוא לא מבין, אז הוא מסתתר מאחורי מה קראתי, מה שמעתי, מה אמרו לי. מה אתה חושב? אתה חושב שזה נכון? תגיד, תשאל שאלה, תגיד, אני חושב שאני אלוהים, יש לי איזה שאלה. לא, אני לא חושב את זה, אני לא יודע את זה. לא, נגיד שאתה לא יודע, אבל אתה רוצה לדעת, תגיד, אני רוצה לדעת האם אני אלוהים או לא. נניח, גם לגיטימי. סבבה. אוקיי, יפה, לא, מה אכפת לך? קראתי בספר, לא קראתי, אתה רוצה לדעת. תגיד, מה אתה רוצה לדעת? אוקיי, זה כאילו משתמע חשבתי, אבל כנראה שלא. לא, זה ברור שזה משתמע, אבל תנסה להתמקד במהות, כי חלק מהלימוד פה זה שאתה תתמקד בעצמך. שתהיה פחות מושפע מהאוטפוטים מבחוץ. גם להגיד לי, אמרת לי שב, ויש לי על זה שאלה, זה גם כן לא מעניין. כאילו, אם אתה חושב שזה נכון, אז מה שאמרתי, אז תגיד שזה נכון. אם אתה לא יודע, תשאל אם זה נכון. אם אתה חושב שזה לא נכון, אז מה אכפת לך מה אמרתי? תבין, אם אמרתי לך משהו, אתה חושב שהוא לא נכון, אתה בטוח שהוא לא נכון, אז למה אתה שואל אותי, אתה יודע, אמרת לי, יש לי על זה שאלה, אבל זה לא נכון. למה אתה שואל את זה? ואם אתה חושב שמה שאמרתי זה נכון, אז תגיד, אתה יודע, אני חושב שככה וככה, אם אני אגיד לך מי אמר לך, תגיד לי, שמעתי זה ממך, אבל אם לא שאלתי, אתה חושב שזה ככה וככה. אם אתה לא יודע, תגיד, אתה יודע, אני רוצה לדעת אם זה ככה או ככה, ואחרי זה אני אראה אם יש לי עוד שאלה. אבל לא משנה לך מה שמעת, כאילו אתה צריך מה אתה חושב. אתה מבין אותי? כן. אז מה, אתך, אתם כולכם הבנתם? הבנתם? אנו? אתה גם הבנת? הלו, תמשיך. אני רוצה לדעת אם זה נכון ש... כל אחד מאיתנו אלוהים. אתה רוצה לדעת אם כל אחד אלוהים? מה זה משנה לכם, זה כל אחד או כולם או רק אתה? נתחיל בעצמי, בסדר. ואם אתה אלוהים וכל השאר לא, זה משנה לך? זה מפריע לך? לא מפריע לי, אני רוצה לדעת. למה אתה רוצה לדעת אם אנשים אחרים הם אלוהים או לא? כי אני רוצה להבין את המציאות, אני רוצה להבין. למה לך להבין מישהו אלוהים או לא? אתה מחפת לך אם הוא אלוהים או לא, הוא מפריע לך? כולם צריך להשתחוות אליו. אבל אם גם אתה אלוהים, אתה צריך להשתחוות אליו? אז לא, בגלל אני רוצה לדעת אם אני או כולם. אם זה רק אני, אז רק אני, לא, אז לא. רגע, שנייה. יכול להיות שכולם אלוהים? יכול להיות כזה דבר שכולם הם אלוהים? מה זה אלוהים בכלל? זאת שאלה טובה. אתה שואל אותי, האם כולם אלוהים? מה זה אלוהים? עוד שאלה בשבילך. לא, אתה שאלת. לא שאלה בשבילך, שאלה בשבילך. Okay, אתה יכול לשאול חושב... אותי מה זה אלוהים בשנה נפרדת, אבל אתה שאלת אותי האם כולם אלוהים, מה אתה חושב? אני חושב, בוא נגיד, שהמציאות זה אלוהים. אז האם אנחנו כולנו... אתה המציאות? המציאות היא אלוהים?
כאילו אלוהים זה מילה נרדפת על המציאות? כל המציאות. אוקיי. אתה כל המציאות? לא. אז אתה לא אלוהים. אין לי את זה פשוט. זה הכל. אז מה, אני חלק מהמציאות? אבל אני חלק מהמציאות. אתה חלק מהמציאות? כן. אז אתה חלק מהאלוהים. אם אתה חושב, אם אתה חושב שאלוהים זה המציאות, אם אתה חושב שאלוהים זה המציאות, ואתה לא המציאות, השאלה אם זה נכון מה, שאלוהים זה המציאות? כן. אני לא יודע, אלוהים זה מילה, אתה יכול להגיד שאלוהים זה המציאות, אתה יכול להגיד שאלוהים זה מי שברא את המציאות, אוקיי, למה אתה מתכוון? כשאתה בספר שלך שאמרת, תלוי בהקשר, תלוי בהקשר. להיות אלוהים יש לזה הרבה משמעויות, תלוי בהקשר. אוקיי. מבחינה מוחלטת. מה זה משנה לך למה אני התכוונתי? מה אתה רוצה? אני אמרתי לך, רוצה להבין את, את המציאות. אוקיי. אז כשאתה שואל אותי, האם אתה אלוהים, למה אתה מתכוון? מה לא ברור לך? מה אתה לא מבין? אני רוצה להבין את ה... מבחינה מוחלטת, איך הדברים עובדים. איך זה קשור לאם אתה אלוהים או לא? אתה יודע, את האמת, אתה אלוהים. נו, אז עכשיו אתה יודע איך הדברים עובדים? לא, אני רוצה להבין. אז איך זה קשור אם אתה אלוהים או לא? כי אם המציאות זה, אם האלוהים, אבל אמרנו שבעצם לא. אבל... זה דברים שאתה גם צריך להתחיל לחשוב לבד. המטרה פה זה שתלמד לחשוב לבד. למה המטרה שתלמד לחשוב לבד? כי האמת צריכה להיות שלך, לא שלי. שאתה צריך להגיע לאמת שלך, לא לאמת שלי. מה זאת אומרת? יש כמה אמיתות? אתה צריך בסוף, אתה צריך בסוף, זאת אומרת, להגיע לאמת שלך. אני חושב שהאמת שלך והאמת שלה והאמת שלו זה אותו אמת. אבל אתה צריך להגיע לזה מתוכך. לא כי מישהו אמר לך, אתה יודע, כולה זה לא אותו אמת, תאמין לזה. אתה צריך לדעת שזה אמת. לכן אני מנסה לרכז אותך לא בלהבין אותי, אלא בלהבין מה אתה רוצה. אתה מבין מה אמרתי? אם אני הייתי הנושא השיחה, אז הייתי אומר לך, בוא נסביר לך מה אני התכוונתי. בוא נתעמק מה אני, מה אני. לא מה שמעים, מה אתה, מה אתה חושב. כשאתה שואל אותי, האם כולם אלוהים, אתה אלוהים, בוא תגיד לי מה אתה מתכוון. אוקיי, אז בוא נגיד לך, כמו שאמרתי בהתחלה, אני רוצה נגיד להבין איך את המציאות עצמה. איך הדברים עובדים, זאת אומרת... מה, יש תוכנית בטלוויזיה, איך הדברים עובדים. סבבה, יש תוכניות האלה. אתה לא מכיר את תשובות, הם מסבירים לך איך עובד. בגלל של ג'ון גרפיק, איך עובד זה, איך עובד זה, איך בונים מטוסים, איך כל דברים, איך דברים עובדים, איך קורה רעידות אדמה. אני אסביר לך למה אני התכוונתי. איך אוניברסיטה, תלמד פיזיקה. אסטרונומיה, אתם צריכים עוד הרבה דברים. חקר ביצועים, כל מיני דברים ללמוד. כלכלה, הרבה דברים. תלמד איך דברים עובדים. ואיך זה שאתה לא יודע איך דברים עובדים, איך זה מתחבר לזה שאתה רוצה לדעת אם אתה אלוהים או אם כולם אלוהים, איך זה מתחבר לך, שתי השאלות האלה? נגיד שילד שואל את אבא שלו, איך זה עובד? אז הוא אומר לו, אני רוצה לדעת אם אני אלוהים? מה הקשר כאילו בין השאלות? לא, הכוונה היא כזאת, תשמע, אני ראיתי בסרטון שלך... איזה כוונה? שלי, הכוונה שלי. הכוונה שלי. שראיתי בסרטון שלך שאתה גם כן מסביר נגיד על... כן, עוד פעם ראיתי בסרטון שלי. כן, כן, יש לי שאלות על זה. מה, אכפת לך מהסרטון שלי? ואם אני אעשה דיליט לסרטון, הוא לא יהיה יותר באינטרנט, אז לא לך שאלות? או שהם עדיין נשארו? נשארו. הם לא הייתי רואה את זה. אז מה אכפת לך שראית? למה אתה צריך להסביר לי שראית את זה בסרטון? השאלה היא שלך כבר, היא לא שלי. אתה יש לך שאלה? אין, מחר, אם עכשיו אני אעשה סרטון הפוך, שנגיד הצהרה, כל מה שאמרתי בסרטון הוא זה טעות. אז לא תהיה לך שאלה יותר? יהיה יותר שאלות. אז תשאל את השאלות שלך, מה זה משנה מה אני אמרתי? עכשיו, מה שאני מסביר לו, לכאורה, את החלק הספציפי הזה של מה זה משנה מה אני אמרתי, מה אתה חושב, לכאורה, זה כאילו מבינים, אתם מבינים. אבל מה האמת? שכל אחד, שהמהות של מה שאני מנסה להגיד לו, זה תתמקד מה אתה חושב, מה האמת שלך, מה מחויב בעיניך. אומרת, מצד האמת, אפילו שבאמת מסתכל על קיר, אומר, יש פה קיר, מי אמר לך שיש פה קיר? החושים. מה אתה חושב? ומה אתה חושב? ואם לא היה חושים לא רואים לך שיש קיר, מה היית חושב? כאילו, אני עכשיו, יש פה לבוש, מהות וצורה. בצורה, אני מנסה להסביר לו איך לשאול שאלה, או איך לחקור את הדברים, אוקיי? זה הצורה. ויש פה אנשים שהם כבר הבינו שכששואלים שאלה, אז אם אתה מחובר לאמת שלך, אז אתה לא אומר, שמעתי שאמרו לי שאלה, אתה אומר, מה אתה רוצה?
על מה האמת, שהמהות של זה היא תתמקד במחויב הפנימי שלך, שאינו תלוי בדברים חיצוניים. ובזה כולם, זה רלוונטי יותר לכולם, כי מצד האמת, אפילו שאתה חושב שמשהו נכון, כי השכל שלך אמר, מה אתה חושב? ואם השכל שלך לא אמר לך שיש הבדל בין השלם, מה היית חושב? כאילו, זה רלוונטי לכולם. זה רק לבוש של מסר פנימי יותר, של תתמקד מה המחויב מצד עצמו. להגיד לך, שאני אומר לך, תגיד לי, אם הייתי מוריד את הסרטון, הייתה לך שאלה או לא, זה בעצם צורה להעביר לך מסר שאומר לך, תבדוק מה מחויב מצד עצמו. זה כמו שלך, האם השאלה מחויבת בגלל הסרטון, או שהיא מחויבת, גם למרות, גם לא הסרטון היא מחויבת. זה אומר לך, מה מחויב? זה מחויב השאלה? אז המהות של זה היא למקד לך במחויב. האם הדבר שאני חושב, האם הוא נכון בפני עצמו, שאני שואל אותו רק בגלל משהו חיצוני. כי התהליך הזה, אם אתה תעשה אותו עד לקצה שלו, אז אתה תראה שגם זה שאתה מבדים מדבר לדבר, זה לא מחויב, ואז ייגמר המשחק. אוקיי? אבל זה המהות של העניין. מה אני רוצה? הלאה, דבר. אז מההתחלה. אתה הבנת אותי? יש פה סוג של תהליך, יש פה סוג של מבנה חשיבה, שאתה מומלץ לך להתרגל כשאתה מביא את דעתך, רואה דברים, שומע דברים, לנתח, רגע, מה אני בטוח שזה נכון, מה אני חושב שאולי זה נכון, כאילו מחויב ואפשרי, אוקיי? עכשיו, אתה שואל שאלה בגלל שאני, אתה אומר לי, ראיתי בסרטון שב, יש לי שאלה. אבל השאלה נכונה גם בלי קשר לסרטון. זה לא קשור לסרטון. הפקיד מתקשר, אומר לך, יש לך מינוס בבנק. אתה הולך ואתה הולך, ואתה עכשיו אתה צריך לפתור את זה, ויש לך בעיה. אז אתה אומר למישהו, הפקיד אמר לי שיש לי מינוס, או יש לי מינוס, תן לי הלוואה, מה אתה אומר לו? או יש לי מינוס, תן לי הלוואה, מה אכפת לך מה הפקיד אמר? זה כבר לא רלוונטי, כי זה ברגע שזה הפך להיות האמת שלך, אז אתה שואל את זה מתוכך. ואם אתה שואל את זה רק בגלל שהפקיד אמר, אז זה בעיה, כי מי אמר שמה שהפקיד אמר זה נכון בכלל? אם אני רוצה לברר משהו... אז תגיד, אני רוצה לברר אם זה נכון או לא. אבל תבדוק למה אתה רוצה לברר, איך זה נוגע אליך. זה מסקרן אותי, מה זאת אומרת? גם אתה שואל שאלות מסקרנות. סתם סקרנות, אין איזה שום קשר אליך. כולנו פה כך מוצאים לדעת דברים. עכשיו כבר כולנו, כבר עכשיו החלטת בשבילה. אולי אתה אלוהים, הנה, כנראה אתה אלוהים, כי אתה מחליט בשבילה, מה הסיבה שלהם? בוא נדבר על עצמך, בוא נדבר על עצמך. זה באמת מתוך סקרנות, יש בבניין ממול מישהו שיש לו מינוס בבנק. זה מסקרן אותך לדעת אם זה נכון או לא? לא. למה לא? לא, לא כל דבר מסקרן. למה? יש דברים שמסקרנים לך ודברים שלא. לא מגיע אליי. יפה, אז זאת אומרת שאתה מסתקרן לגבי דברים שיש להם משמעות כלשהי לגביך, שיכולים להשפיע עליך, משהו כזה, נכון? אוקיי, אז מה שבאתי להגיד, גם כשאתה שואל שאלה, נגיד, אתה אומר, קראתי בספר שכולנו אלוהים, מעניין אותי לדעת אם זה נכון או לא. נגיד, אוקיי, אבל למה מעניין אותך לדעת אם אתה אלוהים או לא? כאילו, יש מלא ספרים, מלא תיאוריות, מלא דברים, למה זה מעניין אותך? כאילו, אתה חושב שאולי זה נכון כנראה, וגם אולי זה לא נכון, אבל יש לזה משמעות לגביך. אם אני אומר לך, כל בני אדם בעולם, יש להם כלי דם באורך כזה וכזה, אתה גם רוצה לבדוק אם זה נכון או לא? לא, למה לא? לא בסדר, נו, יש, אין, מה זה משנה לי, נכון? יש הרבה מידע שאני יכול להגיד לך, אתה יודע, ברגל יש ככה וככה עצבים. אתה רוצה לבדוק את זה, אם זה נכון או לא? לא, כי זה לא כל כך קשור אליך, נכון? יפה. זה משפיע על הקבלה של המציאות. של מי? שלך. שלי. אוקיי, אז יפה. אז בוא, אז יפה. לכן צריך ללכת אחורה. אני לא מצליח לקבל את המציאות. אני חושב שאם אני אגלה שאני אלוהים, אז אולי יהיה לי יותר קל, לא יותר קשה לקבל את המציאות. ולכן אני רוצה, אם אני אלוהים או לא. זה יותר פנימי. כל השאר זה סיפורים. בהנחה שזאת הסיבה. יכול להיות סיבה אחרת. אתה מבין אותי? אז מההתחלה, מה אתה רוצה? אני רוצה... להבין את המציאות, ולכן אני רוצה לדעת. למה אתה רוצה להבין את המציאות? לכן אתה רוצה לדעת מה? לכן אני רוצה לדעת... את המציאות, כאילו כל מה שיש. אתה רוצה לדעת כמה עצבים יש לך בכף רגל? זה חלק מהמציאות. אם אנחנו בעצם אלוהים. אני מדבר איתו. זה חלק מהמציאות אבל, נכון? נכון. אז למה? אתה לא רוצה לדעת את זה? יש סיבה, נכון?
אתה חושב שזה באופן אקראי, זה לא מעניין אותך, וזה כמעט אותך, או שיש סיבה? אוקיי, בוא נגיד ככה, יש לי תגיד רצונות, יש לי את החיים... אתה מסכים איתי שזה לא אקראי אבל? שאתה לא סתם לא מתעניין בזה ומתעניין בדבר אחר? יפה, הלאה. אז אני אומר, יש מציאות, כשאני חי בה, ויש דברים שאני... זה דרך אגב, כשמישהו שואל שאלה, מישהו אומר משהו, הוא אומר, אני רוצה מתוך סקרנות. אם רוצים להוכיח לו שזה לא מתוך סקרנות, שהוא אומר, באמת, זה רק סקרנות, אני אשום קשר לגביך, הוא אומר, כן, סקרנות, הוא אומר, יש לי עוד איזה משהו, אתה מסקרן אותך גם על יד ככה, וכך אומר לו, אמר, סקרנות. אז הוא יכול להגיד, לא, זה באופן אקראי. מה, אתה פועל באופן אקראי? מתי הפעם האחרונה שדפקת את הראש בקיר? לא קרה, אז אתה לא פועל אקראי. אתה לא פועל אקראי, אז אתה גם לא סתם אקראי, אתה לא אקראי, יש סיבה, מה הסיבה? הלאה. ואם הוא שואל לך למה אתה שואל, אתה גם יש לי סקרנות, למה אתה סקרן? הלאה. אני רוצה לקבל את המציאות, או לסבול פחות נגיד מהמציאות, בגלל זה אני רוצה להבין את המציאות. אולי אני לא מפרש אותה נכון. בגלל זה אני סובל ממנו. מה אכפת לך לתפרש אותה נכון או לא? אז אני אומר, אולי בגלל זה שלא מפרש אותה נכון, אני סובל ממנו. יכול להיות שאם הייתי רואה את זה בראייה אחרת, הייתי אומר, וואלה, זה הכל בסדר. אם היית רואה את זה בראייה אחרת לא נכונה והכל היה בסדר, בסדר מבחינתך? הבנת מה שאלתי אותו? עדיף שלא. הוא אמר, אני חושב שאולי אני לא רואה את זה בראייה נכונה. אולי בגלל זה אני סובל. שאלתי אותו, ואם היית רואה ראייה אחרת לראות את הדברים, שהיא לא נכונה, אבל עדיין אם היית חושב אותה, לא היית סובל. זה גם בסדר מבחינתך? אתה הבנת את השאלה? לא, אני מעדיף שזה יהיה אמת. למה? מה אכפת לך? כי לא לחיות באשליות, זה מסדר לי. למה? למה לא לחיות באשליות? כן, למה? כי אני לא רוצה לשקר את עצמי. למה? למה זה חשוב השאלה הזאת? כי אחת הסיבות שאתה רחוק מהאמת, זה בגלל שאם היית יודע מהאמת, היית בטוח שזה שקר בכלל. אתה מבין? הוא אומר, אני לא רוצה לשקר את עצמי. אבל מה האמת? האמת היא שהאמת הכי גדולה היא בעצם השקר גם הכי גדול. הסיבה שאתה רחוק מהאמת זה רק בגלל שאתה לא רוצה לשקר את עצמך. אני לא רוצה לשקר את עצמי. למה אתה לא רוצה לשקר את עצמך? מה הבעיה? תתבונן בזה, אבל בוא נלך עוד אחד אחר, אוקיי? אז מה אמרנו, אתה רוצה מההתחלה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה המחויב שלך? מה אתה רוצה? כי כל השאר זה רק ביטויים שונים של המחויב. כשאתה אומר לי, אתה יודע, קראתי בספר ככה וככה, רציתי עם ככה וככה, זה בעצם דרך עקומה לשאול שאלה אחרת בכלל. אתה מסכים איתי? אתה כאילו מצליח לראות? על העקומה זה פירוש, אבל תמיד לי, אתה מסכים איתי שאתה בכלל רוצה משהו אחד? ואתה אומר, טוב, אני מניח שאם ככה וככה וככה, אז יפתור לי את הבעיה הזאת, אז בוא נשאל אותו על הככה וככה. תגיד, מה הבעיה המקורית? אוקיי, אז בוא נגיד שאני רוצה, נגיד... אתה נגיד עכשיו, מה אתה עושה בחיים? מה שאתה עושה בחיים, נכון? יפה. עכשיו, אתה לפעמים גם מתקן, נגיד, תקלות בחומרה כלשהי, נכון? נכון. עכשיו, תאר לעצמך מישהו, שהוא, מה שהוא צריך זה להדפיס נייר במדפסת. זה מה שהוא צריך, נניח. הוא במקום להגיד לך, תקשיב, אתה יודע, אני לא מצליח להדפיס, הוא כבר החליט שהוא מבין בזה, אז הוא אומר לך, אתה יודע, יש לי בעיה בקבלים למטה, נראה לי שצריך לחבר אותם לזה ולזה. הוא איכשהו חושב שאם יחברו את זה ויחברו את זה וירכיבו את זה, זה יפתור את המדפסת. אז הוא אומר לך, אתה, אני צריך להרכיב שם את הקבל, אתה אומר, בשביל מה אתה צריך להרכיב את הקבלים? בשביל מה אתה צריך להחליף מעברר? הוא אומר לך, מה זאת אומרת? אני רוצה להחליף מעברר, שיהיה לי מעברר חדש. אתה אומר, אבל למה אתה צריך? אתה אומר לך, לא, כי אז אני אוכל לשים ארדיסק חדש. למה אתה צריך ארדיסק חדש? כי אז אני אוכל להדפיס. אתה אומר, מה קשור בכלל? תגיד לי, אתה רוצה להדפיס, תפתוח את זה מכיוון אחר. תבין אותי? אתה רוצה בעצם את השורש של הדברים. אני רוצה, אתה רוצה. אתה רוצה שאני אגיע לפתרון, או שאתה רוצה שאני אגיע סחור סחור? אתה מבין? אתה הבנת אותי? הבנתי אותך. אתה רוצה משהו אחד, ואתה מניח, טוב, אני מניח שאם ככה וככה וככה נפתור את זה, אז בוא נשאל אותו על איזה משהו אחר בכלל. מה אתה רוצה? אני רוצה, טוב, באמת מעניין לך אם אתה אלוהים או לא? מה זה בשביל אתה אלוהים או לא, כאילו? אוקיי, יפה. קודם הוא אמר, אני לא רוצה לסבול, עכשיו הוא הגיע, אני רוצה שיהיה לי טוב. אוקיי. אתה רוצה שיהיה לך טוב בחיים? אתה יכול להגיד מההתחלה, תגיד את זה. תגיד מה אתה רוצה בזה, אל תלך סחור סחור. אוקיי, אתה רוצה שיהיה לך טוב? כן. אוקיי, לא טוב לך? לא,
לפעמים לא, לפעמים כן. נו, אז יש לך טוב בחיים, אז מה הבעיה? יש לי יותר. אז אתה רוצה יותר טוב בחיים. תתמקד, לא, אתה רוצה שיהיה לי טוב. טוב לך לפעמים. אוקיי. אתה רוצה שיהיה יותר טוב. כמה יותר טוב? לא, באחוזים נגיד, מה יספק אותך? נגיד 10% יותר טוב, 20%. מה האמת? אתה צריך להבין מה אתה רוצה. מה האמת? מה אתה רוצה? יותר טוב? יותר טוב, שים סוודר. איך יותר טוב? באחוזים? כמה אחוז אתה רוצה שיהיה יותר טוב? 90% הייתי רוצה לעשות. 90% יותר טוב? כן. לא אמרתי 100%, אני צנוע. אוקיי. אם עכשיו מביאים לך 90% יותר טוב, אתה מרוצה? אתה לא רוצה להשלים את ה-10% הנוספים? בטוח שכן. מה האמת? כשאני אשם, אני יודע. לא, אבל חבל להשקיע מאמצים, לבנות פרויקט, אם אתה לא יודע מראש שזה הצליח. לא? אני לא יודע אם אפשר להשקיע ב-100%. אם אפשר יהיה... אם אי אפשר, אני רוצה ב-100%. בשביל מה? אחד להשקיע כל כך הרבה משאבים. אתה בכל מקרה כבר לא מרוצה ב-100%. אולי אי אפשר, אז חבל. 90% גם טוב. אבל כשיהיה לך את ה-90%, יכול להיות שאתה תהיה במצב כמו של עכשיו. גם זה יכול להיות. זה יהיה הרבה פחות, כן, אבל... איך אתה יודע, כן, כן, כי 90% אני מרוצה, אמרנו. אז 10% אני לא מרוצה. זאת אומרת, אתה רוצה שבאופן כללי שתהיה מרוצה 90%? כן, אני יודע. אמרת אחוזים, אז זה אחד יותר מה שאני אומר. אתה רוצה שיהיה לך טוב יותר ב-90%. אוקיי, בוא נניח שזה מה שאתה רוצה. לא מתנגד ל-100, 100% גם טוב. אוקיי, בוא נתקדם, אוקיי, בוא נניח שזה מה שאתה רוצה, בוא נשאר על המטרה הזאת. אוקיי, אז מה לדעתך צריך לעשות כדי שתהיה יותר מרוצה מהמציאות באופן כללי? מה לדעתך צריך לעשות? דעתי צריך לעשות? כן, מה האינסטינקט שלך אומר, אם אתה רוצה להיות יותר מרוצה מהמציאות, מה האינסטינקט שלך אומר שאתה צריך לעשות? תבין אותה. את מגלה לו את התשובות? שלך? מה אתה חושב? אם מישהו אומר, אני רוצה שהמחשב יעבוד יותר מהר, מה הוא צריך לעשות? לקנות עוד זיכרון, נניח. כן. ואיך אתה מגיע למסקנה שצריך עוד זיכרון? על זה שאתה שואל את עצמך, מה גורם למחשב לעבוד יותר מהר? תשובה, גודל הארדיסק לא גורם לעבוד יותר מהר, נכון? כמות לא גורם. המסך לא גורם לעבוד יותר מהר, לעומת זאת, הרכיבים האלה ואלה גורם לעבוד יותר מהר, בוא נשדרג אותם, מה זה עבוד יותר מהר? זאת אומרת, בשביל שתוכל להיות יותר מרוצה מציאות, כמו אני רוצה לשדרג את המחשב, בשביל זה צריך לשאול מה הרכיבים שאחראים על כמה אתה מרוצה המציאות, נכון? אם נגלה מהם, אז נראה מה האפשרויות, אולי נגלה שאין אפשרות לשנות אותם, אולי נגלה שזה לא בשליטתך, אולי נגלה שאתה יכול לשנות אותם, נכון? מה הבנת אותי? הבנתי כדי שאני אהיה יותר מרוצה מהמציאות. אם אתה רוצה, מהתחלה, אם אתה רוצה. אם אני רוצה לשפר את ה... ליהנות יותר מהמציאות או מהחיים, אז אני צריך להבין בעצם מה... איזה דברים אני צריך או לשפר או להבין או... צריך לבדוק קודם כל מה הגורמים שבהם תלוי האם תהיה מרוצה מהמציאות או לא. נתחיל משם. באמת? אוקיי, אז מה אתה חושב? ומה זה תולים אם אתה רוצה למציאות או לא? שיחות הבנה, אבל כשאני חושב על זה, זה נראה לי רק שזה אם תהיה הבנה. מה האמת? אני לא יודע מה יכול להיות, מה האמת? אם אתה מבין, אז לא רע לך? אתה כאילו אתה מרוצה, אם אתה לא מבין, אתה לא מרוצה, זה האמת. לא, זה מה שאני אומר, יכול להיות שאני אבין, ואז דווקא עדיין אני עדיין לא יהיה מרוצה, או שאני פחות מרוצה. אתה אוכל במסעדה, לפעמים אתה מרוצה, לפעמים אתה לא מרוצה, ומה זה תלוי? אם אתה מבין או לא מבין את המנה? לא. אז במה זה תלוי? אם לטעמי, אם השירות טוב... נו, אז מה המכנה המשותף של המרוצה? בסופו של דבר המרוצה מורכב הרבה דברים. גם כשאתה אוכל במסעדה, אם אתה תהיה יותר מרוצה, אז בסך הכל גם נהיית יותר מרוצה באופן כללי מהחיים, נכון? כן. אז במה זה תלוי בסוף? המרוצה לא מרוצה, במה הוא תלוי? מה דברים כרצוני? אבל זה כמו לשאול במה תלוי שהדברים כרצוני. מרוצה וכרצוני זה אותו דבר, לא? אני מרוצה כשהדברים כרצוני לפי מה שאני רוצה. בסדר?
על מה זה תלוי? זה הבסיס, דרך אגב, זה הבסיס. בנאדם קם בבוקר, אומר שלום, אני רוצה להרוויח עוד כסף. למה אתה רוצה להרוויח עוד כסף? כי אז יהיה לי עוד יכולות לקנות עוד דברים. ואז אני אוכל למלא רצוני יותר. אז מה אתה רוצה? למלא את רצונך יותר. אז בוא תנסה להבין במה תלוי מילוי רצונך. עכשיו, רוב האנשים חושבים בדיפולט, אוקיי, אם יהיה לי יותר משאבים, אני אוכל למלא יותר רצונות וכו' וכו', ואז המרוץ, זה נמשך ולא נגמר וכו' וכו'. אז השאלה היא, במה באמת זה תלוי? כאילו, במה באמת זה תלוי? ביכולת הרכישה? ביכולת שלך להיות מרוצה מה שיש לך? ונניח שזה תלוי ביכולת שלך להיות מרוצה מה שיש לך, זה עצמו במה תלוי. כי אפשר להגיד לך, זה תלוי בכמה פעמים תגיד תודה ביום. אבל במה תלוי כמה פעמים תגיד תודה ביום? כמו שהיה מחקר, אם אתה רוצה להיות יותר מאושר, אז תתרגל להיות אסיר תודה או משהו כזה. או שהיה איזה גור אחד שאמרו לו, איזה מנטרה אני צריך לשנן. או, אתה ראית את הסרטונו? מה המנטרה שאני צריך לשנן? אז הוא אמר, תודה, אני מודה לך, מודה ליקום, משהו כזה, זה המנטרה. עכשיו, אם אתה לא מרגיש את זה, אז בכל מקרה זה לא יעזור לך. ואם אתה מרגיש, ובשביל להרגיש את זה, אתה צריך, כאילו, איך אתה יכול להרגיש את זה, זאת השאלה. והשאלה היא מלכתחילה, איך אתה יכול להרגיש את זה. אז השאלה היא, במה זה תלוי בסוף, אם אתה רוצה או לא רוצה את מה שקורה לך, זאת השאלה. אתה מסכים איתי? אתה אומר, אני רוצה להגדיל את כמות הרגעים שבהם אני רוצה המציאות, נכון? אתה צריך לשאול, במה זה תלוי? מה אתה חושב? מה ידוע לך על הנושא? עכשיו, אם אתה בחור פיקח, אז כשאתה שואל את זה, אתה צריך לנסות למצוא מכנה משותף של כל הרגעים בעולם אי פעם של סבירות רצון והמציאות. של כל הרגעים. עכשיו, אתה טיפש, אומר, אוקיי, מה גורם להיות מרוצה? שיש לי רכב חדש. יאללה, בוא נקנה רכב חדש. אוקיי, היותר חכם אומר, מה גורם להיות מרוצה? שאני קונה דברים חדשים, בוא נקנה משהו חדש. היותר חכם אומר, מה גורם להיות מרוצה? שאני יכול לקנות, אז בוא נשיג עוד כסף. היותר חכם אומר, מה, כאילו, אם אתה נכנס יותר לעומק, אז באופן כלי תנסה לשחזר את כל החוויות שלך, מגיל 0 עד היום שהיית מרוצה, את כל החוויות שהיית לא מרוצה, תמיד, מה עמד מאחורי, מה הפרינציפ שבו תולים, אתה מרוצה או לא מרוצה? אם אתה עוד יותר חכם, אז בוא תנסה להבין באופן כלי, על כל בני האדם בעולם אי פעם, שהיו מרוצים או לא מרוצים, מה גורם לך בסוף להחליט אם אתה מרוצה או לא מרוצה? למרות שמצד האמת, זה לא כל כך משנה אחרים, זה משנה אתה. זאת אומרת, זה לא כל כך משנה אם תתמקד לי מה אחרים, אבל מה שכן חשוב זה בוא תנסה להבין את כל הרגעים מאז שנולדת עד היום, במה תלוי אם אתה מרוצה או לא מרוצה. זאת השאלה. אם אני רואה את הפלוסים בדבר, אני מרוצה. כאילו, אני רואה משהו ש... יתרונות, פלוסים, לא משנה. אני רואה איזשהו משהו ואני אומר, וואלה, יש לי את זה או שאני במצב הזה, אז אני מבסוט. ואם אני רואה הפוך, אז אני לא מרוצה. זאת אומרת, אם אני רואה יותר חסרונות בדבר, או לעומת, אז אני יותר לא מרוצה, ואם אני רואה את היתרונות, אז אני יותר מרוצה. אוקיי, בוא נניח, מה שאת אומר עכשיו, אתה חושב שזאת האמת? נראה לי שכן. אוקיי. אז מסקנה, אם אתה רוצה להיות יותר מרוצה, מה אתה צריך לעשות? לראות יותר את היתרונות בכל דבר. אוקיי, עכשיו בוא רק נחדד שתיאורטית יכול להיות מצב כזה, שאתה תראה כל הזמן את היתרונות בכל דבר נניח, רק כשתיקח בחשבון, אני אומר לך משהו, תיקח אותו בחשבון, אבל לא שאתה תראה תמיד יתרונות אפילו, אבל אז אם אתה תראה רק יתרונות, כבר לא משמעות ליתרונות, ואז, לא תראה, ואז כאילו לא יהיה לך יותר טוב. לא יהיה לך רע, וגם טוב לא יהיה לך. זה הבנת אותי? מה אמרתי עכשיו? כן. אני לא אומר שהדרך הזאת לא נכונה, אני רק אומר שתיקח כחשיבה, שאם אתה תמיד תראה את היתרונות, אז נגיד, אתה תגיע למצב שלא כשאתה לבד תראה את היתרונות, ואז נגיד גם שתהיה, אז נגיד גם שתהיה ביחד, אתה לא תראה בזה יתרון כל כך, כי יש יתרון גם לבד בכלל. כי בשביל לראות יתרון ביחד, צריך לחשוב שיש חיסרון בלבד. כאילו, בשביל להגיד איזה כיף לי שאני, יש לי, אתה צריך להגיד איזה רע לי אם לא יהיה לי, אחרת לא לך כיף כשיש לך. אבל אם המוח שלך תמיד תוכנת לראות את היתרונות, אז איך יוכלו להיות יתרונות? עכשיו, ולכן זה קשור גם מה שהתחלנו בהתחלת השיחה, האם אתה רוצה לסבול פחות או שאתה רוצה ליהנות יותר? יש לי שאלה. כדי לראות יתרונות, אני גם חייב לראות חסרונות, כאילו, איך זה לא יתרון. לא, אתה יכול לראות היתרונות, אבל כדי להרגיש את היתרונות,
אני עדיין חייב לראות את החסרונות. כדי להרגיש את היתרונות, אתה צריך להרגיש את החסרונות. אוקיי, אז אני אמשיך כאילו, תיאורטית, אני יכול לשאול אותך על דבר מסוים, מה היתרונות? אתה יכול למצוא ליתרונות, אוקיי? אבל אם אתה רוצה להרגיש את היתרונות, ליהנות מזה, אתה צריך לחוות את החיסרון. הבנת מה אני אומר? ולכן קודם כל תיקח כאופציה שאם אתה תתרגל יותר מדי לראות יתרונות, יכול להיות שאתה כבר לא תחוש חסרונות, ואז אתה כבר גם לא תהנה יותר מהיתרונות. ולכן זה קשור למטרה המקורית שלך. אם המטרה המקורית שלך היא לא לסבול, אז אתה אומר אחלה, אני לא אכפת לי אם אני אהנה או לא, עיקר שאני לא אסבול. ואז אם אתה תראה יותר יתרונות, אתה תצא מהלופ, אם תצליח, לא יודע איך תצליח, לא יודע שזה אפשרי, אבל אם תצליח, רק בוא נבדוק מה זה אומר, ואז אם אתה תראה יותר יתרונות, אז אתה לא תסבול. כי אי אפשר לסבול כשרואים יתרונות, נכון? לעומת זאת, אם המטרה שלך היא להנות, אז אתה צריך להיות זהיר בכמה יתרונות אתה רואה. אתה תראה יותר מדי יתרונות, לא יהיה חסרונות, לא יוכל להיות לך יתרונות. לא תוכל להנות מהיתרונות, הבנת אותי? מה הבנת? הבנתי שאם אני אראה נגיד רק יתרונות בכל דבר, ואז איפה יכול להיות מצב רגיל? זאת אומרת, אני לא יהיה לי את החיסרון, ואז אני כאילו זה יהיה מצב סטטי, אני אראה רק יתרונות שלי. אני לא אהנה מהם יותר מדי, כי זה יהיה רגיל. אתה לא תהנה מהם בכלל. בכלל. אתה אופטימי. לא תהנה מהם בכלל. אם אף פעם לא תהיה רעב, איך תוכל להנות מזה שאתה שבע? אם אף פעם לא תהיה לבד, איך תוכל ליהנות מזה שאתה ביחד? אם אף פעם לא יהיה לך מצב שחסר לך כסף, איך תוכל ליהנות מזה שיש לך כסף? אתה רואה לך שלא חסר לך כסף, אין. לא חסר בכלל, יש לך כל הכסף שבעולם על שמך. אתה יכול ליהנות מזה שקיבלת מישהו כסף. אתה יכול ליהנות מזה שלך הכל, אתה יכול ליהנות מזה. לא, יש לך 100 מיליארד, טריליון. אתה יכול ליהנות מזה שנתנו לך עוד 1,000 שקל? לא, נכון? אמת? כן, אמת. יפה. אתה מבין? אז מה עוד פעם? אז מההתחלה. ואמרתי לך שזה גם תלוי בשני פרמטרים, תלוי גם מה אתה רוצה, אתה זוכר מה הסברתי? ותלוי אם אתה לא רוצה לסבול או רוצה ליהנות. את רוצה להסביר? שכדי ליהנות מהיתרונות, צריך גם לראות החיסרון. ולכן, אם המטרה שלך היא לסבול פחות, אז הדרך הזאת תיאורטית יכול, אם היא תעבוד ונדע איך לעשות אותה ובהנחה שאפשרית, אז זה יכול לעבוד לך. כי אם אתה תראה יותר יתרונות, אז אתה תסבול פחות. אבל אם המטרה שלך ליהנות יותר, אז אתה צריך להיות זהיר ולא לעבור רף מסוים של יתרונות. כי אם אתה תהיה לי כל הזמן ביתרונות, אתה תאבד את ה... אתה תשמע את הקרקע מתחת הרגליים שלך, אתה לא תוכל יותר ליהנות. הבנת אותי? כן, הבנתי. מה הבנת אתה? תסביר. זה קריטי שתבין את זה, זה קריטי, כי אם אתה תבין את זה, אז יכול להיות מצב שכשיהיה לך חסרונות, אתה בעצם אוטומטית כבר תראה את היתרון שבהם, ותגיד, רגע, אוקיי, בזכות החסרון הזה יש לי יתרון אחר כך. הבנת אותי? עצם ההבנה הזאת כשעצמה, היא עצמה סוג של לראות את היתרון שם בחסרון. אתה הבנת? תסביר. בעצם מה שהבנתי זה שאם אני... יראה יתרון בכל דבר, אז רק את היתרון בכל דבר, אז זה בעצם, אני לא ארגיש את החיסרון ואז גם לא לי יתרון, זאת אומרת, אני לא יענה מהיתרון, כי אני אראה רק את היתרון, רק את היתרון. ואם אני אראה יתרונות אבל גם את החסרונות, אז אני אצליח ליהנות, אני אצליח לא לסבול, זאת אומרת, אני אצליח ליהנות, אבל עדיין אני אסבול קצת. בערך, מההתחלה. אם המטרה שלך היא, יש שתי מטרות אפשריות שיכולות להיות לך, שזה חשוב שתבין אותן. אם המטרה שלך היא לא לסבול, אם זאת המטרה, ולא אכפת לכם תהנו, אלא עיקר לא לסבול. Okay. אתה זוכר איך התחילה השיחה? יש לנו את זה פה, נכון? בהתחלה אתה אמרת, אני לא רוצה לסבול. אחר כך אמרת, אני רוצה להרגיש טוב. זה שתי גיר, זה שני דברים שונים, לכאורה, זה נראה אותו דבר, אבל שני דברים שונים. פעם ראשונה אני חושב שזה שתי דברים שונים. אוקיי, בסדר, אז... יש דברים שאתה צריך לעשות כדי לא להיות במינוס, ויש דברים שאתה צריך לעשות כדי להיות בפלוס. זה לא אותו פעולה.
שלא להיות במינוס, אל תוציא כסף. שלא להיות בפלוס, אתה צריך להכניס כסף. זה לא בהכרח אותו דבר. אתה מסכים איתי? אם נגיד לדוגמה, תגיד מהיום אני לא מוציא יותר כסף. נניח, תוכל להיות במינוס? נגיד תוכל רק על חשבון אחרים, תוכל להיות במינוס? לא. אבל יהיה לך פלוס? גם. נכון? מאיפה יהיה בפלוס? אתה צריך להרוויח לכם. אוקיי. לא, בגדול, ואחרי שאתה באפס. כן. אם התחלת במינוס, זה לא משנה אם אתה תוכל חשבון אחרים, אתה עדיין במינוס. בקיצור, זה שתי מטרות מנוגדות. כאילו שונות, לא בהכרח. לכן אתה צריך לשים לב. כי אם אתה רוצה... אפשר להנות? כאילו אתה אומר שאם אתה נהנה, אז אתה בעצם... אם אתה רק נהנה. לא יודע, אתה אמרת שאתה רוצה להגיע למצב ש-90% מהחיים שלך יהיה כרצונך, ורק 10% לא כרצונך. כן. שאלה אם זה בכלל אפשרי טכנית. טכנית זה אפשרי בכלל. שאלה אם זה אפשרי שבאמת אתה 90% הזמן תהיה מרוצה, רק 10% הזמן לא תהיה מרוצה, נניח שזה אפשרי. השאלה אם אתה גם תוכל ליהנות מזה. תבין אותי? כי 90% אומר שמה, שאני... אתה 90% הזמן מרוצה, אז אתה יכול ליהנות כאילו מזה שאתה מרוצה. יש דוגמת דברים כיום שגורמים לך לאושר באופן יחסי. אם אתה מרוצה, אז אתה מרוצה. אם אתה 90% מהזמן מרוצה, אז אתה מרוצה. אתה יכול להיות מרוצה, אבל רק ביחס הלא מרוצה. תקשיב, תסתכל. האבן מרוצה ממה שיש לה. לא. היא גם לא מרוצה. נכון. אז היא מאושרת. אתה יכול להגיד... יש לה מה, היא לא מרוצה, זאת אומרת שהיא מאושרת, אז היא מרוצה, אז היא מאושרת. אתן לך דוגמה ממך, תסתכל. בדרך כלל, עוד דבר שאמרתי שצריך לחדד אותו, שאם אתה תבין את זה, זה כשעצמו יוסיף לך יתרון לחיסרון, כי אתה תבין מה היתרון של בחיסרון, באופן כללי. הבנת הנקודה הספציפית הזאת? מה הבנת? הבנתי שאם אני אבין את מה שאתה אומר, אז אני אראה את החיסרון גם כסוג של יתרון. נכון. כי יש לו חשיבות. נכון. בעצם. ודרך אגב, אז אתה גם תראה את היתרון כסוג של חיסרון. למה? כי אז אתה תבין איזה נזק נגרם לזה, לך מזה שיש לך יתרונות. כי זה לא דבר גם הפוך. אם היה רק חסרונות, וכבר לא היית יודע מה זה טוב, גם לא הרחבה. תראה לעצמך שהכל יהיה נגד רצונך. כל מה שאתה רוצה הפוך, הכל הפוך. אוקיי. אז יהיה לך מאוד רע, נכון? כן. אבל למה יהיה לך מאוד רע? כי אתה תמשיך לרצות שיהיה כרצונך. כי תהיה לך בעצם תקווה. כי תוכל לדמיין שמצות כרצונך. ותראה לעצמך ש... נגיד עכשיו מרביצים לך נגיד, ועכשיו אתה מדמיין, אני רוצה שלא ירביצו לי, אתה מדמיין שלא מרביצים לך, אתה מרגיש שזה יותר טוב, אז אתה אומר, אני רוצה שלא ירביצו לי. אבל אתה מצפיך שיהיה לך כל כך רע, שאתה אפילו לא תוכל לדמיין שיהיה לך טוב. אבל אתה יותר רע מזה, שאפילו לדמיין שלך טוב, אתה לא יכול. למה יקרה באותו רגע? לא יהיה לך רע. כי אם לא תוכל לדמיין שטוב לך, גם לא יכול להיות לך רע. זאת אומרת, בסופו של דבר רע לך, בגלל שטוב לך. טוב לך בגלל שרע לך, ורע לך בגלל שטוב לך. יכול להיות לך טוב בגלל שאתה יכול לדמיין נגיד מישהו מוביל לך 100 שקל, נגיד. יכול להיות לך טוב כי אתה מדמיין אולי אין לי 100, ואז חסר לי, אז נתנו לי 100, יש לי. אבל מצד שני גם בגלל מצד שני כשלוקחים לך 100 שקל, רע לך, כי אתה אומר, וואלה, אם הוא נותנים לי, היה לי יותר טוב. זאת אומרת, בעצם בחיסרון יש יתרון, ביתרון יש חיסרון. משהו מעין זה. לא יודע אם אפשר באמת לחיות בקצוות. נכון, זה שיש יתרון... אתה רצית להגיע ל-90%. 90% זה כבר לקחת הקצה. זה לא... כן. זה לקחת לכיוון, אתה כבר שואף לקצה, זאת אומרת, אתה עוד מעט מגיע לקצה. אתה יודע מה הולך לקרות שם. אני אתן לך דוגמה פרקטית, יש נגיד דברים, נגיד, שעושים לך טוב ביום יום? כן. תן דוגמה, נגיד, לדבר קטן שעושה לך טוב. נגיד, הצלח משהו, נגיד. תן דוגמה. סידור לי זו תקלה קשה, אבל אני מרוצה ממנה שצריך לסדר. מה גורם לך להיות מרוצה? למה אתה מרוצה? הסיפוק בידיעה שזו הייתה תקלה קשה, ושצריך להתגבר עליה. ואיזה חיסרון זה ממלא לך, זה שהצלחת למלא תקלה, לפתור תקלה קשה? אתגר שלך מול עצמך נגיד? מול עצמי, מול אחרים. יפה. עכשיו, מה היה קורה אם תמיד היית פותר את כל התקלות הקשות ברמה שכל הזמן כולם מעריכים אותך? זה כבר לא מאתגר אותך יותר לפתור תקלות קשות, נכון? אתה מצליח לראות את זה? אני מצליח, כן. אני לא יודע אם אפשר לעשות דבר, אם אפשר להיות במצב הזה. אתה שואף לזה אבל. אז אני מסביר לך שתבין למה אתה שואף. אתה אומר שהשאיפה שלי כאילו גבוהה מדי? לא, השאיפה שלך תדפוק אותך. שזה בסדר, רק תבין מה אתה רוצה. אתה שואף למשהו שאם יהיה לך אותו, אתה לא תרצה אותו. או לא בהכרח תרצה אותו. אתה מבין אותי?
להוריד את המינון. תקשיב, לא, הכל בסדר, אתה רק צריך, אל תוריד את המינון, תעלה את המינון, תגיד אני רוצה 100%, אין לי בעיה, רק תבין מה אתה רוצה. תבין מה המשמעות של מה שאתה רוצה. אתה רוצה משהו, תבין מה המשמעות של זה, מה המחיר שתצטרך לשלם, או האם באמת אתה רוצה אותו או לא. עכשיו אני חוזר ואומר לך עוד פעם, אם אתה רוצה לסבול פחות, אז זה לא מעניין לך כל הסיפורים. אתה אומר, איך אני רואה את היתרונות, או לא רואה את החסרונות. זה מה שמחויב. לעומת זאת, אם את, כי בין אם לא תראה את החסרונות, ובין אם תראה את היתרונות, בשני המקרים לא תסבול. נכון? רק לחדד את זה אם אפשר, הלא לסבול. זה שונה מליהנות. זה שונה מליהנות כי... מי שמת. כמו מוצב אפס כזה? כן, כאילו כן, בדיוק. כאילו... אתה לא במינוס, אלא בפלוס. לא, זה אני לא רוצה. את זה אני לא רוצה, אתה כאילו אתה... לא קיים. אתה קיים אולי, אבל בעיני עצמך זה לא משנה שום דבר. לא, ביחס לעצמך הכוונה אתה לא קיים. לא, ביחס לך גם היה קיר קיים, אבל ביחס לעצמו אולי הוא לא קיים. כן, שום דבר לא משנה לו. עכשיו, יש מישהו שיגיד, לא אכפת לי להיות לא, לא אכפת לי להיות לא קיים, העיקר לא לסבול. יש גם מצב כזה. רק מה אתה רוצה? עכשיו, מה אתה רוצה? תגיד מה אתה רוצה. אני אמרתי לא לסבול, כי זה מבלבל, אז האופציה השנייה שזה כאילו ליהנות יותר. ליהנות. אוקיי, עכשיו, במה תלויה הנאה? במה נובעת הנאה? בזה שאתה ממלא רצונות של עצמך, שיש לך חיסרון, אתה ממלא אותו ויש לך הנאה. נכון? אוקיי. אז או שצריך להגדיל את כמות המצבים שאתה ממלא רצון, או שצריך להגדיל את כמות המצבים שיש לך רצון. או שאתה צריך לשפר את היכולת למלא רצונות, או שאתה צריך לשפר את כמות, להגדיל את כמות הרצונות, כי יכול להיות נגיד שאתה סופרמן, אתה יכול למלא את כל הרצונות, אבל אין לך רצונות. לכן אתה לא נהנה. הבנת אותי? כן. מה הבנת? הבנתי שאפשר, כדי להיות יותר מרוצה... קודם כל, מה זה מרוצה? מתי נהנים? כשיש חיסרון שמתמלא. אז או שצריך להגדיל את כמות המילוי של הרצונות, או להגדיל את כמות הרצונות. יכול להיות שיש מישהו שאומר, תקשיב, אני אין לי בא למלא כל רצון, אבל אין לי רצונות. זאת אומרת שבשביל ליהנות, הוא בעצם יצטרך להגדיל את הרצונות שלו, הוא יצטרך להגדיל את תחושת החיסרון. לעומת זאת, יש מישהו אחר שאומר, תקשיב, יש לי מספיק חסרונות, רק אני לא יודע איך למלא אותם. אז הוא לא צריך להגדיל עוד חסרונות, הוא אומר, בוא נראה, אנחנו ממלאים את החסרונות. הבנת אותי? כן. אתה מסכים איתי? הבנת את ההיגיון שלו בזה מהר, אתה מההתחלה. שכדי להיות מרוצה צריך שתי דברים. מתי נהנים? מתי נהנים? כשממלאים חסרונות. כאילו, ממלאים חסרונות ואז מרוצים. או שיש... בוא נדבר עליך, מתי אתה נהנה? כאילו, לא נדבר בלשון רבים, בלשון יחיד. אני נהנה כאשר? אני נהנה כאשר אני ממלא רצונות שלי. וככל שהרצון יותר גדול, שזה בעצם אומר החיסרון יותר גדול והמילוי יותר גדול ביחס לרצון. איזה דבר בחברה את הקטע הזה? נראה לי שיש לי מספיק רצונות, זאת אומרת, לא נראה שאני צריך להגדיל את המספר הרצונות שלי. בסדר, אני לא יודע, בסדר. כאילו, לא, בסדר. לא, אני רק אומר שגודל ההנאה, תלוי גודל ההנאה, תלוי בגודל החיסרון ביחס לגודל המילוי. כאילו ככל שאתה רוצה יותר וקיבלת יותר, יש לך יותר הנאה. אם אתה רוצה פחות וקיבלת יותר. יש לי גם יותר חסרונות. אם אני רק מגדיל את המספר, אם אני רק מגדיל את הרצונות. לא, קודם כל מה זה הנאה? במה תלוי עוצמת ההנאה? העוצמה תלוי בכמה היה גדול החיסרון, ביחס לכמה גדול המילוי. זאת אומרת, אם נגיד בן אדם חסר לו מיליון, והוא קיבל חצי מיליון, הוא יהיה עצוב. נכון? אם לעומת זאת מישהו חסר לו 1,000 שקל והוא קיבל חצי מיליון, הוא לא ישמח יותר מדי. מה הוא יעשה עם כל השאר הכסף? מה יש לו לעשות איתו? נכון? יש לו מה לעשות איתו? כי היה חסר לו רק... הוא אומר, אני צריך 1,000, מה אני אעשה עם השאר? אין לי מה לעשות עם השאר. עכשיו אני נגיד סרטון אחד על הומלס אחד. יש לו אומנם עודף, אבל זה... לא, נכון, אבל הוא לא ייהנה. נגיד גם הוא מביא לו 100,000, הוא גם היה נהנה באותו מידה. גם 1,000 הוא היה נהנה באותו מידה. זאת אומרת, למרות שהמילוי גדל, אבל החיסרון, נגיד שמישהו יגיד, נגיד שאותו בחור יגיד, אני רוצה לענות יותר. אז אתה צריך לרצות יותר כסף, כי אתה מרוויח סכומים כל כך גדולים, אם אתה לא צריך אותם, אתה לא יכול ליהנות מהם. היית סרטון על ההומלס הזה, שמישהו בא והביא לו טופס של אוטו? ראית מישהו סרטון שהביא לו טופס של אוטו? אז הוא הולך לפדוד את הטופס של הלוטו, המוכר הביא לו $1,000. אז הוא אמר לבן אדם הזה, תקשיב, אני לא צריך את הכסף. הומלס, אמרת שאני לא צריך את הכסף, יש לי פה זה 100-200 מספיק, אני ככה רוצה להתחלק איתך. אין לי מה לעשות עם הכסף, מה אני אעשה איתו?
לעומת זאת, אם זה מישהו אחר שצריך את הכסף, כי יש לו יותר חיסרון, אז הוא אומר, זה אפילו, אז זה טוב מאוד. אם זה מישהו שיש לו חיסרון יותר גדול, מה אני אעשה $1,000? אני צריך, יש לי חובות מיליונים. בקיצור, קודם כל תבין את המנגנון. המנגנון הוא שלפי גודל, יש לך כמות מסוימת של חיסרון, כמות מסוימת של יתרון. אז אם אני מבין נכון, זה לא להגיד דווקא את המספר של הרצונות, אולי לעשות רצון יותר גדולים. את אותו רצון יותר, נכון, את, נכון. בגדול אתה צריך להגדיל את כמות הרע ואת כמות הטוב במקביל, משהו כזה. כאילו רצות נגיד דברים יותר גדולים, יותר... ולהשיג אותם. כי אם אין לך נגיד רצונות גדולים, אז אתה גם לא יכול לנות יותר מדי. אני מגיד, כל מה שאתה רוצה זה קצת לחם ומים. איך אתה יכול לנות ב-90% יותר? לחם ומים יש לך כל הזמן. אתה מבין מה אני אומר? אז מההתחלה, מה אתה רוצה? רגע, או לפני כן, מה הבנת? כי זה, כי זה הבסיס שעל בסיסו תראה מה אתה רוצה בכלל, מה הבנת? ומה אתה מבין? הבנתי כדי, ש... כדי להיות ליהנות או כדי להיות מרוצה צריך למנות חסרונות. ויש את הדרכים לעשות את זה, או... באיזה עוצמה, ובמה תלוי עוצמת ההנאה? עוצמת ההנאה... תלויה בכמה שאני... או שאני ממלא יותר רצונות, או שאני ממלא אותו מספר רצונות, אבל רצונות גדולים. לדוגמה, אני... יש לי איזשהו רצון מאוד גדול, מאוד חזק, ואז אני ממלא אותו חלק ממנו, ואז עדיין אני נהנה יותר. כי זה רצון גדול. לא מדויק כך. לא בגלל שהוא רצון גדול, אתה נהנה יותר. שהחיסרון. שהמילוי ביחס לחיסרון. תקשיב, תחשוב שיש לי גומי, אתה מותח אותו, הוא אף, נכון? כן. כמה הוא יופי יותר רחוק, כמה שמתחת אותו, אתה בצד השני. כן. אם אתה צמא וחסר לך לשתות כוס מים כדי שלא תהיה צמא, אז זה לא דומה אם אתה צמא, אתה צריך ליטר, מביאים לך ליטר. אם אתה צמא לליטר, והביאו לך ליטר, אתה יותר תהנה מזה מאשר אחד שאתה צמא לכוס מים ושתה כוס מים. אתה מצליח להביא מה אני אומר? כן, אז מה שאמרתי, ככה שהרצון יותר גדול. והמילוי גם צריך להיות יותר גדול, לא רק הרצון. אם אין לך רצון יותר גדול בלי מילוי יותר גדול, אתה גם בבעיה. אוקיי, אז מההתחלה, מה אתה רוצה? מההתחלה? אני רוצה נגיד ליהנות יותר, ולכן אני צריך... יפה, ליהנות יותר. אוקיי. אבל זה הגדרה. Okay. אז מה זה אומר ליהנות יותר? בוא נפרק, מה זה אומר ליהנות יותר? אז או להגדיל את כמות מילוי הרצונות, או להגדיל את החסרונות. כאילו זה כמו או שיהיה לך יותר דברים, או שתאריך יותר את מה שיש לך. לדוגמה, אתה מבין מה אני אומר? יש לך איקס דברים. כן. Okay. או שיהיה לך יותר דברים, ויש לך נגיד איקס דברים ואיקס דברים שאתה רוצה. יש לך כמות הדברים שיש לך, כמות הדברים שאתה רוצה שיהיה לך ואין לך, אוקיי? אז או שתגדיל את כמות הדברים שיש לך ביחס למה שאתה רוצה, ואז יהיה לך יותר טוב, או שתתחיל להעריך יותר את מה שכבר יש לך על ידי שתחשוש מה יקרה אם לא יהיה לך את זה. כאילו אם נגדיל לך את החיסרון, אתה יודע, תקשיב, זה שיש לך את זה לא ברור מאליו, יכול להיות שלא יהיה לך את זה. אז אתה פתאום תתחיל ליהנות יותר ממה שיש לך, אבל על ידי שבכלל הגדלנו לך את החיסרון. אתה הבנת אותי? כן, כאילו אני אעריך יותר את מה שיש, או... הבנתי שכדי ליהנות יותר צריך או למנות יותר רצונות, זאת אומרת, למנות יותר את הרצון, כאילו יותר רצונות שהתמלאו. נכון. או... אני יכול לשאר באותו מילוי של רצונות, אבל אני אעריך את זה יותר, כי נגיד מה שיש, כאילו נניח, המילוי הזה הוא בעצם יותר משמעותי ממה שחשבתי. בדיוק, לזה שאתה תחשוב על החסרונות שיכולים להיות אם לא לך את זה. נכון? אז מה לגביך? מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? מה אתה מרגיש? לאיפה אתה רוצה להתקדם, לאיך למלא יותר רצונות, או מה אתה רוצה, או איך ל... מה אתה מבין, מה אתה חושב, מה אתה אומר? אני חושב שכדי להיות יותר אני צריך... אולי להיות יותר מהדברים שיש לי? כאילו, האופציה השנייה, זאת אומרת,
להעריך יותר, כאילו הגדיל את החיסרון כמו שאמרת, ואז אני אעריך יותר. אתה יודע מה יקרה אם נגיד, אתה נגיד, תתחיל לראות נגיד סרטי אימה נניח, על אנשים שחותכים להם את הרגליים, נניח. מה יקרה אם אתה תראה סרט כזה אחד? לא יותר מדי, נכון? אם אתה תראה עוד סרט ועוד סרט ועוד סרט, תתחיל להיכנס לחרדות שולחת לאכול לך את הרגליים, נכון? ואז מה יקרה שאתה תראה שיש לך רגליים? אתה תהנה יותר. נכון? אתה מבין לך איך זה עובד כאילו? זה מה שאתה צריך לעשות כדי ליהנות יותר ממה שיש לך. תגיד, אוקיי, מה יש? יש לי תיק? אוקיי, בוא ננסה לחשוב מה קורה אם לא היה לי תיק. אז אם אתה תתחיל להרגיש רע מהדמיון שאין לך תיק, אה, איזה מזל, יש לי תיק, הכל בסדר. תחשוב שכאילו פעם ראשונה יש לך תיק. מה האמת בסיפור פה? מה האמת בסיפור? האמת שאני לא ממש סגור על מה, מה האמת. לא, אבל... זאת אומרת, אני לא קשה להגיד לך בדיוק אם אני רוצה... אם יהיה יותר טוב לי, אם אני אעריך יותר את הדברים ואז אני מרוצה, או ש... אני... צריך מלא רצונות יותר גדולים, זאת אומרת, אני אמלא יותר רצונות ואז אני יותר מרוצה. קשה לי להגיד לך בדיוק. אתם מבינים לאיפה הגענו פה בשיחה? איפה הגענו בשיחה? יש פה בעצם, מי שהבין את הכל עד עכשיו, מבין שהגענו בעצם לסוג של... סוג של מבוי סתום כזה. כי נגיד שעכשיו אנחנו נתקדם לכיוון של איך אתה יכול לרצות יותר את מה ש... איך אתה יכול, נגיד, למלא יותר רצונות, אוקיי? ואז עוד פעם, אנחנו נגיע למצב שלה, נגיד, אתה צריך להרוויח יותר כסף, או נגיד שאתה צריך לראות יותר יתרונות. אוקיי, ואז נסביר איך לראות יותר יתרונות. ואז תתחיל לראות יותר יתרונות, זה כבר לא לך חסרונות. כאילו כל פעם שאתה תראה יותר יתרונות, זה בעצם ידפוק אותך במצב של להעריך את מה שיש לך. כי בשביל להעריך את מה שיש לך, אתה בכלל צריך להתחיל לראות חסרונות. שים לב. שימו לב, אמרנו, או שתגדיל יותר את היתרונות, יש לך עכשיו דברים שיש לך ואתה מרוצה מהם. יש לך דברים שחסרים לך. יש לך דברים שיש לך ואתה לא מרוצה ולא שום דבר, נכון? עכשיו. מה האלטרנטיבות שלנו? או לקחת את הדברים שחסרים לך, אבל לפני כמה פעמים יש לנו שלושה דברים. יש את הדברים שיש לך ואתה שמח שיש לך אותם. יש את הדברים שיש לך וזה לא כל כך אכפת לך שיש לך אותם, אתה לא אומר תודה על זה שיש לך נעליים. ויש את הדברים שחסרים לך. עכשיו, כדי לגרום לך להיות יותר מרוצה, מה אנחנו צריכים לעשות? או לקחת את הדברים שחסרים לך ולמלא אותם. או לקחת את הדברים שאתה לא מרוצה מהם ולא מרוצה מהם ופתאום לגרום לך להיות מרוצה מהם. עוד דברים שאתה מרוצה לגרום לך להיות מרוצה יותר, שזה בדיוק כמו הקודם, דומה לקודם. עכשיו, איך אנחנו גורמים לך לקחת את הדברים שאתה מרוצה ולא מרוצה יותר, סלש, לקחת את הדברים שאתה לא, שאתה שווה נפש כלפיהם, ולגרום לך להיות מרוצה מהם, על ידי שנגדיל לך את החסרונות. זאת אומרת, צריך לגרום לך להרגיש רע, רוצה להתחיל להכניס לך חרדות, פחדים וכאלה, ואז ברגע שתתחיל לפחד, אז פתאום תתחיל לראות ממה שיש לך. נגיד שיש לך איזה משהו, נגיד מישהו גדל אצל אבא שלו, ואז אבא שלו אומר, אל תחשוב זה ברור מאליו שאתה גר פה, אני יכול להעיף אותך מהבית. אז כן, כן, מעריך, תודה רבה, איזה מזל שאני בבית, הכל. עכשיו, מה קרה? הוא פתאום נהנה יותר מה שיש לו. אבל למה? זה בגלל שהפחידו אותו. אז עכשיו יותר טוב לו, פחות טוב לו. עכשיו שהוא הולך לישון בלילה, הוא גם מרוצה מזה שהוא ישן בבית, והוא גם בחרדה, אולי יעיפו אותו מהבית. אם לא היה אותו חרדה שיעיפו אותו מהבית, הוא לא יכול להיות שמח מזה שהוא בבית. נכון? אז מה בעצם אנחנו מבינים פה? עכשיו, בוא נלך לכיוון ההפוך. אם אנחנו נגיד לא, בוא נתמקד באיך למלא את החסרונות. אז יש לנו את המסלול הרגיל של בוא נמלא חסרון, בוא נרדוף אחרי פה אחרי שם, אבל יש את מה שראינו קודם, שבסוף למלות חסרונות, זה לפי, אם אתה, לפי הסיפור של היתרונות, כאילו אם אתה תראה את היתרונות, אוקיי? בין כך ובין כך, זה גם לא כל כך משנה איך אתה תמלא את החסרונות, ברגע שהחסרונות התחילו להתמלא אצלך, כבר אתה למזלך הגרוע, אתה גם מוריד את היתרונות, כאילו כי דברים שאתה מעריך אותם, אתה כבר גם לא תעריך אותם. בקיצור, מה הבנו? שאתה איכשהו מסנדל את עצמך בכל מקרה. אתה מבין? אתה מסנדל את עצמך, אתה מלא... כי מה אנחנו... כי זה כאילו שני דברים הפוכים. בשביל ליהנות ממה שיש לך, אתה צריך לפחד שלא יהיה לך את זה. זאת אומרת, אתה צריך להתחיל לראות חסרונות במציאות, ואז תגיד, וואלה, איזה מזל שאצלי אין את זה. איזה כיף לי. מצד שני, בשביל ליהנות, אתה צריך לראות יתרונות. אבל אז אתה תאבד את היתרונות שיש לך. אתה מבין מה קורה פה? כן. מה אתה מבין? אני
כאילו, אז מה, זה יוצא בסופו של דבר שהכל משתווה, זאת אומרת, כאילו, יש אנשים, נגיד, שהם יותר מרוצים לא מדברים. לא יודע, כן, אוקיי, כן, כן. זה בן אדם יכול להיות יותר מרוצה, ומצד שני, זה ידפוק אותו כי הוא לא יענה כך, כאילו, הוא בסוף יפסיק להיות מרוצה. או שהוא פחות מרוצה מדברים טבעיים, כאילו אם אדם נולד אופטימי יותר מדי, אז כל דבר, הוא לא כבר לא שמח מכלום נגיד. אם הוא פסימי, אז הוא כל דבר יכול לשמח אותו. עכשיו זה נכון שאתה יכול לראות מישהו שהוא נגיד מאוד חרד, נגיד. אבל, אז תגיד הנה, אבל הוא רוב הזמן בחרדה נגיד. אבל מה האמת? שיש יכול להיות שיש לו דברים קטנים שמשמחים אותו פי מיליון ממה שאתה תשמח מהם. תגיד שאתה תראה מישהו שהוא בחרדה, תגיד כן, אבל הנה הוא רוב הזמן בחרדה. אבל יכול להיות שהוא פעם בחודש, או פעם בשנה, שמח בגלל החרדות שלו, אז שקורה איזה משהו, הוא שמח מכאן ועד הודעה חדשה, שאתה לא תגיע לשמחה הזאת בחיים. אתה לא מבין מה הוא כל כך שמח. כי הוא כל כך בחרדה, לכן הוא שמח. אתה רוצה להיות שמח כמו, תהיה בחרדה כמו. אני רוצה להגיד משהו. אני הערב פה פעם ראשונה. באמת? אני נורא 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 שמח. למה? לפני שנה ושבעה חודשים, הייתי בדרך לפגישה, עם אליעד, פה, וקילומטר מפה, ראיתי שאני מאחר לפגישה, לקחתי טלפון, אמרת לו, עוד 10 דקות אני אצלך. דקה אחר כך הייתה לי תאונת דרכים, שלקח לי 1.25 שנה להתאושש ממנה, לשקם את עצמי. אז עצם זה שהגעתי, בכלל אני מאושר, כי קודם לא יכולתי להגיע. אבל זה רק בזכות זה שהוא עשה תאונה לפני שהוא הגיע. הנה, אתה לדוגמה, אתה באת לפה, אתה מאושר מזה שהצלחת לעלות במדרגות? לא. הוא אומר, וואלה, זה לא ברור מאליו שאני צריך להיכנס בדלת, כי איכשהו היה קרוב, עשה תאונה. אז מה האמת? עכשיו, אתה מסוגל ליהנות כמו שהוא נהנה מזה שהוא, נגיד מישהו שנגיד חולה אסתמה, שהוא לא יכול לנשום. רק איך שהוא נושם, הוא מאושר. אתה מאושר מזה שאתה נושם? לא. אם יחניקו אותך, פתאום תנשום, אתה תהיה מאושר. בקיצור, יש פה סוג של בעיה רצינית. כי אתה לא יודע לאיפה הולכת, מצד שני הבעיה הרצינית הזאת היא גם פתרון. כי אם אתה מבין את זה, אז אתה גם מבין שזה גם לא כל כך משנה בכלל. לכאורה, כאן אני מבואי סתום, אני מבואי של טוב, רגע, אז מה אני אעשה עכשיו? כאילו, אני אגדיל את היתרונות, אגדיל את החסרונות. הכל מתאזן כאילו, איך שאתה מסתכל? כן, עכשיו, וזה עצמו זה גם בעיה וגם פתרון. זה ההבנה הזאת לעצמה היא גם בעיה וגם פתרון. מצד אחד, זה תקרא אותך לבא, כי אם יש אותך, מה אתה צריך לעשות כדי לשפר את מצבך? אין לך הרבה מה לעשות, אתה יכול לשפר את מצבך במיידי, אבל אז ידפוק אותך משהו אחר. מצד שני, אם אתה מבין את זה, אז גם השאלה מה אני יכול לעשות כדי לשפר את מצבי לא תהיה, כי אז זה גם לא כל כך משנה, כאילו מה הבעיה, יש לך חיסרון, תראה תכף הוא עבור לך בזיתרון אחר. תבדוק, נגיד שיש לך איזה חיסרון, תנסה לראות איזה יתרונות יוצא לי מהחיסרון הזה. נגיד שחסר לך נגיד כסף נניח, בזכות זה שחסר לך כסף, אתה יותר שמח כשאתה מקבל כסף. זה הנאות שאין אותם למישהו שלא חסר לו. אם אתה כל הזמן תרוויח, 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 אתה כבר לא תתרגל לזה, כבר לא ישן לך שאתה מרוויח. אז אתה עכשיו אומר, כן, אין בעיה, אני רוצה את המרוויח. אתה אומר את זה, אוקיי? אבל מה האמת? שחלק מהנאות, יכול להיות שאם אתה תרוויח, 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 מרוב שהרווחת ישעמם לך, כמו שזה קורה הרבה פעמים, ואז אתה פתאום, אתה תתחיל להרגיש ריקנות, כי כבר שום דבר לא מעניין אותך, למרות שאתה מרוויח. מה זה תחיל לקחת? סמים וכולי וכולי. כמו הרבה אנשים שבגלל שהם הרוויחו, הרוויחו, אז כבר הם לא מתרגשים מזה שהם מרוויחים, אז כבר החיים שלהם נהיים משעממים, משעממים, מתחילים שאר הבעיות שנוצרות. לא יכול להיות מצב שבן אדם שזה לעולם לא יהיה אצלו מובן מאליו שהוא מרוויח, כי נגיד הוא גדל בעוני, ומבחינתו, ויכול להיות שכן אדם בוגר הוא עשה הרבה כסף, אבל מבחינתו זה לעולם לא יהיה מובן מאליו, בגלל שכן הוא יודע... לעולם זה לא יהיה מובן מאליו, זה אומר שהוא תמיד יישאר בטראומה. נכון. זה אומר שהוא לא מספיק רגיל. גם אם זה נכון, אז מה אתה בעצם אומר לו? אתה רוצה להיות בטוח שתמיד תהנה מהכסף שתרוויח? לך תחיה בעוני. זה כאילו בעצם מה שאמרת, אבל זה כמו תגיד לו, שאם אתה רוצה להיות בטוח שלא משנה כמה כסף תרוויח לך טוב, לך תהיה שנה הומלס, ואז אתה תראה שאחר כך גם 20 שנה אחרי אתה תאריך את זה שרווחת כסף. אתה כאילו אומר את מה שאני אמרתי, בגלל שהיה לו כל כך רע בילדות, לכן הוא לא מתרגל לזה אחר כך. אז זה אותו דבר. כן, אבל יכול להיות מצב כזה, כלומר... אבל זה בגלל שהיה לו רע. לא, אבל זה לא בגלל שהוא לא התרגל לזה. זה כאילו בגלל שמתחנו את הקפיץ יותר קודם, משהו מעין זה. נכון, אבל זה יכול להחזיק אותו כל החיים. תיאוריה, תיאורטית, כן. באופן יחסי זה גם אמור להיחלש, כי אתה יודע, כי מה שוכח, כי באופן יחסי אתה זוכר יותר את מה שהיה אתמול, מה שהיה שלשום.
לאיפה כל זה מוביל בעצם? לאיפה זה מוביל? אז קודם כל, בגדול, קודם כל, ההבנה הזאת לכשעצמה, מהיבט מסוים, ואני מדגיש מהיבט מסוים, היא בעצם הופכת את השאלה. לפני זה אפשר עוד שאלה? כן. השאלה אם זה באמת נכון לכל המצבים, זאת אומרת, לקחת דוגמה מצב, סתם דוגמה כמו שהוא אמר ראשוני, אז ראיתי בטלוויזיה לא מזמן, נראה לי בקולומביה או משהו, שיש ילדים, בני 13 שעובדים במכרה. זאת אומרת, השאלה... ורע להם מזה אתה חושב? כן. אתה יודע כמה ילדים בבית ספר הוא מעדיפים לעבוד במכרה? לא חושב שיש כאלה. תתפלא. לא, הם עובדים את זה באמת כל יום. אתה חושב שילדים שעושים שיעורים כל יום יותר כיף להם? באמת? אל תהיה בטוח בזה. כמה ילדים שעובדים במכרות התאבדו מדיכאון, וכמה ילדים בבית ספר התאבדו מדיכאון בגלל מה שכתבו עליהם בפייסבוק? תבדוק, סטטיסטיקה. אני, אם הייתי צריך להמר, הייתי ממש זה שווה. בסדר, אם הם לא התאבדו במכרה, זה בגלל שאין להם כסף לחבל. בגדול... זה היתרון טוב. לא, אבל בגדול זה אותו דבר. כאילו, מה אתה חושב? זה פשוט סטנדרט אחר. זה סטנדרט אחר. תבדוק. אתה יכול להגיד בנאדם שהוא מגיד... לא ראית ילד עצוב שהאייפון שלו התקלקל? הם לא רגילים לזה, הם עובדים. הוא לא מעלה על דעתו. הם לא רוצים המציאות הזאת. ככה יראו טלוויזיה, זה נראה שם... תקשיב לי. אם אתה תיקח ילד מפה ותשים אותו במכרה, יהיה לו הכי גרוע. או אם תיקח ילד במכרה ותשים אותו פה, יהיה לו הכי טוב. כי זה כאילו מקצה לקצה. אבל לא ביחס לעצמו, הוא לא יודע בכלל משהו אחר. אומרים לו זה כמו שיש בית ספר, הולכים לבית ספר, הולכים למכרה. זה הכל. מה ההבדל? הציפיות. אני חושב שהוא סובל יותר. בעיניך. אם אתה חושב שהוא סובל יותר, זה אומר שיש משהו בסיסי שעוד לא הבנת. זה אומר שעוד לא הבנת שהסבל תלוי קודם דיברנו על במה תלוי הענה, במה תלוי הסבל, בפער, בין מה שיש לך למה שאתה רוצה. אם הוא במכרה, בסוף היום יביאו לו שוקולד, יכול להיות שהוא יהיה הכי מאושר בעולם. אם במכרה יגידו לו, במקום לסחוב שני דליים, אתה יכול לסחוב דלי. וכולם סוחבים שני דליים. ושם יש עונש. מי שלא עובד טוב, סוחב שלושה דליים. אתה יודע איזה מאושר הוא יש אמור, אתה יכול לסחוב רק דלי אחד? כל יום הוא מראה, אני מלך, אני סוחב דלי, תראה לי סוחבים שניים. אבל תשמע, הוא לא מנותק מהמציאות, הוא רואה טלוויזיה, הוא רואה אנשים אחרים. אם הוא רואה טלוויזיה, יש להם טלוויזיה במכרה. אם הוא עובד במכרה, הוא לא רואה טלוויזיה. הוא גם לא שומע רדיו. שם צוות צילום, את זה אנחנו יודעים. מה אתה חושב שעושים במדינות, נגיד כמו... כל מיני מדינות או משטרים טוטליטריים כאלה, חוסמים להם את האינטרנט, חוסמים להם את זה, חוסמים להם את זה, אין כלום. אתה לא, אל תדע מה קורה בחוץ. זה. למה? כדי שלא לך רצון יותר גדול. ואם יש לו והוא רואה, אז עדיין אתה חושב שיש לו... זאת אומרת, אתה יכול להגיד שהתנאים שלו שווים? זאת אומרת, אתה יכול להגיד לו, שמע, כן, אתה עובד במכרה, אבל כן. מצד שני יש לך יתרונות... עוד פעם, ואם מה? ואם? נגיד והוא רואה טלוויזיה, הם הולכים גם לבתי ספר בערב, כי הם רוצים לצאת מהמכרה, לדוגמה. בוא נניח שתיקח מישהו מפה, שים אותו במכרה. נניח. זה באמת נראה לי הכי גרוע, אבל... לא, נניח. אז מה האמת? שמבית מסוים הוא פתאום התחיל ליהנות מדברים שהוא לא נהנה מהם קודם. התרגל. מה לדוגמה? לא, הוא התחיל ליהנות. הוא התחיל ליהנות מדברים שהוא לא... עכשיו נגיד ניקח אותך, נשים אותך במכרה. מהיבט מסוים אתה תתחיל ליהנות מדברים מסוים שלא נהנית מהם פה. מה לדוגמה? בסך הכל, אולי מהיבט מסוים. תקשיב רגע, תקשיב. עכשיו פה נגיד, אתה במצב, עכשיו אתה במצב מסוים. כמה אתה נהנה מזה שיש לך איך להישען אחורה? אתה אומר איזה כיף יש לי איך להישען? לא, נכון? יפה. אם אתה תהיה במכרה, נגיד, אתה פתאום תתחיל לראות שפתאום הזיכרונות שלך יתחילו לגרום לך ליותר הנאה. תמיד ראי לי, זכר, וואו, איזה כיף היה כשנשנתי אחורה. זה נהיה יותר עצוב, כי עכשיו אין לי את זה. לא. זה, נכון שאתה תהיה יותר עצוב, אתה פתאום תאריך יותר את מה שהיה לך קודם. יהיה לך כאילו זיכרונות להתענג עליהם יותר, מאשר מישהו שנמצא פה. אתה צריך להבין שמהיבט מסוים, מישהו במכרה, כאילו, מהיבט מסוים יש פחות סיכוי שהוא ירצה להתאבד מאשר מישהו שנגיד יש לו חיים עם עושר. לפעמים שיש לך הכל, אתה גם מתחרפן, אתה כאילו משתגע ונגיד רוצה להתאבד, אוקיי, זה משמעות החיים יש לי, הכל בוא נתאבד, נניח. אבל אף כאילו במכרה אומר, אני כבר רוצה שיהיה לי זה, לפעמים בן אדם אומר, הלוואי שהוא חוטפים אותי למכרה, שיהיה לי זה מטרה לשאוף אליי לצאת מהמכרה.
אני לא צוחק, אני רציני איתך. למה אתה חושב שאנשים עושים אקסטרים וכאלה לפעמים? למה? כי הוא אין, כי יש לו כל הרצונות, הוא צריך להעלות את הרף. הוא אומר, כאילו, הוא רוצה לקחת את הסיכון, שיהיה איזה משהו ש... עכשיו תקשיב, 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 תקשיב. עכשיו, למה מחויב המציאות שלא תבין אותי עד הסוף? למה כאילו אתה לא... מה טוב את זה שאתה לא מבין אותי עד הסוף? מה טוב את זה שאתה לא מבין את זה עד הסוף? כי אם היית מבין את זה עד הסוף, לא היית עושה כלום. תאר לעצמך שעכשיו היית מבין עד הסוף את מה שאני אומר, אז לא, היית עושה יותר כלום. אם הייתי אומר לך, נגיד מישהו בא אליך ואומר לך, תן לי 100 שקל ואני אחזיר לך אותו. אז זה ייתן לך משהו, אתה תעשה את זה? עכשיו, תן לי, אני אתן לך בחזרה, כאילו. הוא אומר לך, תעשה את זה כל היום, כל היום אבל תעשה את זה. תן לי, אני אתן לך, תן לי, מה אני, כאילו, מה אני עושה פה? לא עושה פה כלום, למה אני לעשות את זה, נכון? אם היית מבין בשלמות את מה שאמרתי קודם, אם זה נראה כל כך, אם זה נראה רק הגיוני, תראה, אם אתה תבדוק מתמטית זה נכון. כאילו, בסוף מתמטית אפשר להוכיח שזה נכון, כי לא יכול להיות לך, כי לא יכול להיות לך תחושת יתרון בלי שיש לך מילוי חיסרון. אין מה לעשות, ולא יכול להיות לך תחושת חיסרון בלי שיש לך תחושת יתרון. אוקיי? בעיקרון, אפשר להוכיח את זה. אבל בפועל, אם היית מבין את זה, לא היית עושה כלום. כי אז זה משמעות לעשות משהו, אין טעם לאכול, אין טעם לזה, אין טעם לכלום, כי בכל מקרה זה מתקזז, בשביל מה לעשות משהו? זאת אומרת, במילים אחרות, בזכות זה שאתה לא מבין את זה עד הסוף, בזכות זה אתה חי ועושה ופועל. אבל אתה מבין את זה עד הסוף, ועדיין. מי החליט לך שאני מבין את זה עד הסוף? את חושבת שאני מבין את זה עד הסוף? אני מבין גם את זה, אבל גם את ההפך. אני מבין את זה עד הסוף, אבל גם את ההפך של זה. עכשיו עוד פעם, יש לנו, עוד פעם, אם אתה תפעיל את השכל שלך עד הסוף, אם השכל יפעל עד הסוף, כשהוא יהיה כאילו על ה-100%, אז אתה פתאום תראה שכל דבר יש לו הפך, כל דבר יתרון מקזז חיסרון, חיסרון יתרון, אתה תעצור מלכת. מה שעושים כדי לחיות, אתה לא משתמש בשכל עד הסוף. כשיש לך איזה יתרון, תגיד כן, אני, כן, כן, אני רוצה אותו. כשיש לך חיסרון, תגיד לא רוצה אותו. אל תחשוב על הטוב שיצא לך מהחיסרון, או על הרע שיצא לך מהיתרון. כי אם אתה תחשוב על הטוב שיצא לך מהחיסרון, או על הרע מהיתרון, ייגמר המשחק, לא יהיה יותר חיים. מה שאני בעצם בא להגיד, שיש גם דבר טוב, בזה שאתה לא מבין את זה עד הסוף. זה הבנת אותי? מה הבנת אותי? הבנתי שאם אני אראה, נגיד באופן שווה, כל היתרונות וכל החיסרונות בכל דבר, אז באמת זה לא ישנה, הכל, אני כבר יהיה סטטי, כי אני אגיד, אוקיי, אם אני אעשה את זה, יש לזה יתרון וחיסרון, אם אני אעשה את זה, יש יתרון וחיסרון, אין טעם לעשות משהו בכלל, כי זה לא משנה כבר. כי אני אומר, אם אני רואה בדיוק את ה... אם יש בעיניי יתרון וחיסרון הם שווים... זה הסיבה דרך אגב שהקיר לא זז. זה בגלל שהוא מבין שיש יתרון וחיסרון שווה. אתה חשבת שאין לו שכל, לכן הוא לא עושה כלום. עכשיו תסביר את זה. מה יש להסביר? את הקיר, זה מה שאמרתי. נגיד קיר, הקיר זז? לא. מה אנשים מניחים? זה לא אמת מה שאמרתי, זה זווית. זה זווית, תסתכל. מה האמת? שאנשים מניחים ש... איך נדע אם מישהו חכם או לא? למה אנחנו יותר חכמים מהחיות? כי אנחנו עושים יותר דברים. אבל לפי מה החליטו שהאדם הוא החיה הנעלה? הוא החיה הכי עליונה? כאילו הוא מייצר, מפתח ותראה חיה יודעת לעשות את זה? נכון? ומי הכי נמוך? הדומם. כי הוא לא עושה כלום בכלל, הוא לא יודע, אם הוא היה כל כך, אם הוא היה חכם, הוא היה עושה עוד דברים, למה הוא לא עושה, למה הקיר לא מגן על עצמו, נכון? אבל מה האמת, שאפשר להגיד את זה הפוך, ככל שאתה משנה יותר, זה מראה שיש לך פחות שכל, כי אם אין לך יותר שכל, היית רואה שאחד מקזז את השני, זאת אומרת שמי אחרי הכי נחותה? האדם, כי הוא כל הזמן משנה, הוא לא מספיק לו כלום, הוא בנה בניין הזה, צריך עוד קומה, עוד קומה, עוד מטוס, עוד זה. זאת אומרת, הוא החיה הכי נמוכה בכלל. מי החיה הכי גבוהה, הדרגה הכי גבוהה, דומם, כי הוא לא משנה בכלל. הוא לא מנסה לשנות את המציאות, כי הוא הבין ב-100% שזה לא משנה. קיצור, זה רק נתתי זווית, כי רציתי לראות שאפילו הזווית, מההיבט הזה אפשר להגיד שאם היית על 100% היית הופך להיות דומם, ולכן אולי דומם כבר ב-100% הזה. לכן אל תחשוב שאתה יותר טוב מהאבן, אולי אבן יותר טוב ממך, אולי זה שווה. זה הכל זוויות שונות להסתכל, אוקיי? בין כך ובין כך לאיפה כל זה מוביל. אז קודם כל זה מוביל אותנו לזה שכשמבינים את זה, אז השאלה איך אני יכול להיות יותר מאושר היא סוג של מאבדת את המשמעות, או איך אני יכול לסבול פחות, היא סוג של מאבדת את המשמעות שלה. כאילו, כי לשאול איך אני יכול לסבול פחות, זה כמו לשאול איך אני יכול ליהנות פחות. ואז כאילו, אז מה אתה רוצה? כי אתה רוצה לסבול פחות וליהנות פחות? כאילו, אתה גם לא תהנה, אז כאילו, מה העניין? מצד שני, כל פעם שאתה סובל, אתה גם נהנה. אז זה כבר לא כל כך משנה אם אתה סובל או נהנה. אם מבינים את זה,
אז אם מבינים שזה אחד מכזה את השני, אז סובל והנהנה כבר פחות משנה. אז לא אכפת לך, איך אני יכול ליהנות יותר, איך יכול להיות פחות, מה אכפת לך, מה זה משנה, זה משנה לך? אתה נהנה יותר, אתה לא תאריך את זה, ואז אתה גם לא תהנה. אתה תסבול יותר, אתה פתאום תתחיל ליהנות מדברים אחרים. עכשיו, וזה שאתה לא מבין את זה ב-100%, זה בשביל שתוכל להמשיך ליהנות ולסבול. כי אם אתה תבין ב-100% שאחד מכזה את השני, אז אתה לא תהנה ולא תסבול, כי לא יהיה פה... אם כל פעם שהיית נהנה, היית מול עיניך רואה את הסבל שהולך לצאת לך מזה. וכל פעם שהיית סובל, היית רואה מול עיניך את הטענה שיוצאת לך מזה, אז לא היית לא נהנה ולא סובל. עכשיו, מה שכן, החוליה, אז קודם כל זה בעצם הפך את השאלה איך אפשר ליהנות יותר או לסבול פחות, לפחות רלוונטית, אוקיי? אבל השאלה היחידה שנשארה היא אחרת. אז כאילו, אז מה בכל זאת נשאר? השאלה שנשארה פה, אז מה השאלה שנשארה? השאלה שנשארה, בהנחה שכרגע אני רוצה להפוך יתרון לחיסרון או חיסרון ליתרון, איך עושים את זה? כאילו, אתה אומר, אוקיי, הבנתי שמבט מסוים, זה לא משנה אם אני נהנה או סובל. הבנתי. אלא מה? שמהיבט שזה כן משנה, אז מהיבט הזה אני רוצה לדעת איך לשלוט במנגנון. איך אני יכול לקחת יתרון לראות אותו כחיסרון או כלא משנה, וחיסרון לראות אותו כיתרון או כלא משנה. זאת אומרת שבסופו של דבר, השלמות במרכאות, השלמות במרכאות היא כאשר אתה מבין את זה, ואז שבא לך מחשבה שאומרת לך מאיפה היא באה, מי שלח אותה, זה שאלה אחרת. אבל כשבא לך מחשבה שאומרת לך, אתה יודע, זה רע, יש לך שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת להישאר במצב הקיים, אני אגיד, אוקיי, זה רע, אז מה? שישאר רע, עוד מעט אני אקבל את הטוב, אוקיי? אפשרות שנייה להגיד, אוקיי, עכשיו אני, אם לא, אני לא רוצה את הרע, אז אני רוצה להפוך אותו לטוב. טוב, ואני הולך הופכים אותו לטוב, ואני לא משנה. אבל אז אתה משלם את המחיר של זה שנטרל את הרע. אתה תנטרל את הרע, אתה תסבול שאתה תנטרל את הרע. וכנל הפוך, נגיד פתאום קורה לך משהו טוב, פתאום בא לך מחשבה, וואלה, איזה כיף שאין פקקים היום, נגיד, דוגמה. אז יש לך שתי אפשרות, אפשרות אחת להגיד, אוקיי, טוב לי, אז מה, שישאר, אין בעיה, טוב לי, אחלה. וכבר לראות מראש, וכבר להיות מוכן לשלם את המחיר של הרע שיצא לך מזה. כי אם אתה תהנה מזה שאין פקקים, אתה הולך לסבול אחר כך בפקקים. אוקיי? כאילו, אתה יודע, אתה, כמה כיף לך עכשיו, תחכה אחר כך, יהיה לך פקקים, אתה תסבול יותר. אוקיי? האפשרות שנייה להגיד, לא, אני לא רוצה, אני לא מוכן ליהנות עכשיו ולסבול אחר כך. איך אני יכול להפוך את היתרון הזה לחיסרון או ללא משנה? וזה החוליה החסרה בסיפור, שזה גם כן משהו שצריך לדבר עליו בפני עצמו, אוקיי? אבל זה כאילו עוד מיומנות. עכשיו, ברגע שיש לך גם את המיומנות של להפוך יתרון ללא משנה או לחיסרון, ולהפוך יתרון ללא משנה או ליתרון, פלוס, אתה מבין את כל הסיפור, אז בזמן נתון אתה בוחר. מה אני רוצה? אני רוצה להישאר על המנגנון הדיפולטי של היתרון חיסרון שאחד מקזז את השני, או שאני רוצה לשנות ולשלם את המחיר? ואז אתה כאילו מרמם במשחק, לא? לא, כי אתה לא יכול לרמות. אם יש לך יתרון, אתה תהפוך אותו לחיסרון, אז אתה תשאל אז אחר כך, אתה פחות... אבל אני אהפוך אותו עוד פעם, אם אני מצליח להפוך דברים. אבל אתה לא, זה נכון, אבל אתה לא יכול לעשות את זה, אתה יכול לעשות את זה באופן חד פעמי, אתה לא יכול לאורך זמן, כי אם אתה כל הזמן תראה את היתרונות, או כל הזמן את החיסרונות, אתה גם איבדת את המשחק. אתה יכול קצת. אתה כאילו יכול, כאילו. בוא נגיד, לפחות אין לך חוליה חסרה פה. אתה כאילו בוחר, אתה אומר, אוקיי. זה המשחק טוב ורע. עכשיו יש מצב שאתה אומר, אני רוצה לצאת מהמשחק. לא רוצה את המשחק הזה בכלל, זה גם אופציה. ואז אתה צריך את היכולת לדעת איך אתה יוצא במשחק לגמרי, איך יוצאים במשחק לגמרי. עכשיו אני כבר אומר את זה בקצרה, בכותרות, פחות יותר, אבל איך יוצאים במשחק לגמרי? על זה שאתה נצמד לאמת המוחלטת, אתה לא יודע לא שזה טוב, לא שזה רע, או שאתה רואה את כל היתרונות ואת כל החסרונות במכה אחת, אחד מקזץ השני, זה הופך להיות כלום ואתה נגמר המשחק. משהו מעין זה. אבל בגדול, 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 בסוף, כל מחשבה שבאה לך, אתה אומר, אוקיי, המחשבה הזאת היא רעה, נגיד, אוקיי, אני רואה מה היתרונות יוצא לי ממנה. עכשיו, מה האלטרנטיבות שלי? אחד, לסבול ממנה בשביל היתרונות. שתיים, להפוך אותה ללא משנה. סלש, ל...